חזרנו למנחם הורוביץ, שערב בודק למה רשתות האופנה מפלות ילדים עם עודף משקל. הנה. שלום לכם, שלום בעיקר לכם, נערים, נערות, צעירות, צעירים. אתם אוהבים לעשות קניות? שופינג, אבל יש כאלה שיש להם בעיה אמיתית לקנות בגדים. יצאנו לבדוק אישרות. יש באמת לבנות צעירות, מלאות, שמחות, שמנות, שמנות אין בעיה, למצוא פריטים אופנתיים שלבו אותם? יש בעיה, במיוחד לנערות בנות 12, 13, 14, יש בעיה מאוד מאוד גדולה למצוא בגדים. אם זה בגדים לבית ספר, אם זה בגדים למפגשים עם חברות, למצוא בגדים שהם טרנדים. אתם הולכים לקנות בגדים, זה בסדר, מוצאים, אין בעיה. לא, אני הולך עם חברים הרבה לקניון, אחרי בית ספר, ככה אחר הצהריים. יש נגיד אירוע, הם הולכים לקנות בגדים. אני לא אכנס איתם, אני כן אכנס, אני לא אבחר שם בגדים, כי אין שם למידות שלי. אז איך אתה מתמודד? אני הולך למחלקות שהן מידות יותר גדולות. אופק, מה את מחפשת? שמלה בת מצווה. סגנון מסוים, ארוכה, קצרה. אני רוצה רק משהו שיראה ילדותי וצעיר. אוקיי, אני אראה לך כמה דגמים, בסדר? אנחנו כשחיפשנו שמלות בת מצווה, מי ילדה הופכת לנערה כבר בעיקרון, רוב המידות הן באמת מידות לילדות. אמרנו לנו, אנחנו רוצות משהו לנערות, שיהיה צעיר, שיהיה עדין, והיא נהנתה לנו אופק, פשוט התאהבה בנאווה. המידות כאילו הכי גדולות זה 42, ולבוא ולראות דברים יפים, אתה מתבאס, אתה צריך כאילו פעם מחפש. אבל אתה צריך לחפש, להפוך שם את כל החנות עד שאתה מוצא משהו שאתה אוהב. אני ילדים מלאים, אז לא כל דבר מתאים. אני יכול להגיד לך אישית, אני הולך, אני מודד בגדים, ואני רואה שפתאום זה יותר צמוד עליי, פחות צמוד עליי. גם אתה צריך שתהיה לך מודעות עצמית, אתה לא יכול ללבוש כל דבר לפי, גם אם זה במידה שלך וזה יפה. אתה לא יודע כמה זה מתסכל בתור ילדה, נערה, בחורה מלאה, שרוצה להתאמן, שרוצה להפעיל את הגוף וליהנות מהיכולות שלה, לרקוד, לרוץ, ללכת לחדר כושר, להיכנס לחנות ספורט ולא למצוא שום דבר שעולה עליה. בעצם החנויות ספורט היום אומרות לבנות בגיל במידה 42 ומעלה, אל תיכנסו, לנו אין שום דבר בשבילכם. אני הרמתי את הכפפה הזו בתור מישהי שהיה חסר לה, וקמתי את המותג לפני שנה ומשהו. בעצם הוא מאפשר לבנות ממידה 40 עד מידה 52 למצוא בגדי ספורט במידה שלהם שמותאמים לגוף שלהם. כשאנחנו החלטנו שאנחנו רוצים לעשות פיתוח עסקי ולהתקדם בתוך שוק האופנה, מצאנו שיש חוסר באופנה לנשים במידות 42 פלוס. כשאני מדבר על אופנה, אני מדבר על הצבעים הנכונים, הגזרות הנכונות. ההתמחות היא אופנה במידות 42 פלוס ובמחירים מאוד מאוד סבירים ונגישים לכל הנשים, ללא הגבלת גיל, מנערות ועד נשים מבוגרות. רק לנשים. רק לנשים. אנחנו עדיין לא בקטע. חכה. Yeah, it's pretty clear. אני זוכרת את עצמי בתור ילדה נערה וגם כמבוגרת, שאני נכנסת לחנות בגדים, והתגובה הייתה לא בשבילך אין לנו. הדבר שאני רוצה למנוע והבת שלי זה בדיוק את חוויית הקנייה הזאת. בעצמי, בתור ילדה, היו לי בעיות למצוא בגדים. מה שלבשתי בגילאים של הנערות זה אוהלים, פרחונים כאלה ואחרים. ונראיתי בתור ילדה אישה בוגרת. והיה לי את החסך הזה. יש לנערות בעיה למצוא בגדים ברשתות. ישר מעבירים אותם ללבוש בגדים של נשים בוגרות. הן רוצות להישאר בגיל שלהן, רוצות ללבוש ג'ינס עם טישרט או משהו כזה, לא ישר ללבוש איזה אוהל. יש איזושהי אפשרות סוף סוף לקנות באמת משהו בארץ. אני בעיקרון גם תליה קונות בעיקר בחול. בעולם שלה שלי גרם היום, הרבה יותר פשוט להרגיש יותר טוב עם עצמך. לא משנה מה המידה שלך. אם הייתם יכולים להגיד לפנות אל בעלי הרשתות, לבעלי החנויות הגדולות, מה הייתם אומרים להם? אני הייתי אומרת להם דבר ראשון, שיעשו דברים למען שילדים ונערים יותר מלאים, שיותר יפתחו לחנויות, כי המון מפחדים ולא יוצאים לחברים, הם אפילו לא הולכים למדוד, כי הם יודעים שזה לא יעלה להם, ובאמת רוצים לחסוך את המבוכה. היום ילדים יותר מושך להם, כאילו למשל סטארים באמת וזה, אז שיהיו יותר סטארים, קצת יותר מלאים, ופחות עולם דוגמנות, שיהיה באמת מי שרזה, נכנס לעולם דוגמנות ומי שלא. חבר'ה, היה לי כיף לפגוש אתכם, כל הכבוד לכם. חברים יקרים, נכון יש שיפור, אבל זה לא מספיק. שום נער או נערה לא צריכים להרגיש רע עם כמה רשתות שהחליטו שאצלן אין מידות גדולות. נקווה אם כן שעוד ועוד חנויות יפרצו את המחסום הזה.
נכון? נכון. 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 אנחנו סיימנו מיד המהדורה המרכזית עם יונית לוי, ערב טוב ושקט שיהיה לכם, להתראות.